חדשות ספורט יום ראשון 15 בדצמבר. היום התמודדו במחזור ה-14 בליגת העל מכבי נתניה מול הפועל תל אביב 20:15 בערב, שידור ספורט 4. במחזור הקודם מכבי תל אביב ומכבי נתניה נפרדו בשוויון 0-0. במשחק נוסף היום במחזור ה-14 מועדון ספורט אשדוד מול חדרה. מחר ינהל המחזור ה-14 בליגת העל באר שבע מול ביתר ירושלים. אתמול הפועל חיפה הפסידה 0-2 לכפר סבא. מכבי תל אביב ונס ציונה נפרדו בשוויון 1-1. אלעד שחף העלה את נס ציונה ליתרון 1-0 בדקה התשיעית. שונפלד ישבה בדקה ה-11. הרצף של מכבי תל אביב ושוערה, שהם לא סופגים שערים, הסתיים אתמול אחרי 1,272 דקות. רעננה ומכבי חיפה נפרדו אתמול בשוויון 0-0. קריית שמונה ניצחה 2-1 את בני יהודה. אתמול בליגה הספרדית, ריאל סוסיידד וברצלונה נפרדו בשוויון 2-2. היום בליגה הספרדית התמודדו ולנסיה מול ריאל מדריד. כדורגל, היום במשחק מרכזי בליגה האנגלית, ארסנל מול מנצ'סטר סיטי. כדורסל, אתמול בליגה הישראלית בכדורסל חולון ניצחה את נס ציונה 99-80. הפועל תל אביב הפסידה למכבי תל אביב 84-91. היום התמודדו בליגה הישראלית בכדורסל גלבוע גליל מול מכבי ראשון לציון. והפועל ירושלים מול מכבי חיפה. עד כאן חספורט איתכם.